שלום לכולם, מבזק חדשות היום בספורט לתאריך 12 באפריל. כדורגל, אלה הם תוצאות משחקי סוף השבוע בליגת העל. הפועל חיפה הפסידה 1-0 להפועל תל אביב. הפועל רעננה הפסידה 2-1 למכבי נתניה. מם סמך אשדוד סיימה בתיקו 0 עם הפועל עכו. הפועל פתח תקווה הפסידה 3-2 לבני סכנין. היום תתמודד ביתר ירושלים מול מכבי פתח תקווה, והפועל באר שבע מול מכבי חיפה. מחר הפועל קריית שמונה מול מכבי תל אביב. כדורסל בליגת ווינר סל, מכבי ראשון לציון ניצחה מכבי תל אביב 105-85. נאחל למכבי הצלחה במפגש הקרוב בטורקיה מול פנרבחצ'ה אולקר ביום שלישי הקרוב. היום הפועל תל אביב תארח את הפועל ירושלים. במפגשים קודמים העונה בין הקבוצות, במפגש בירושלים, ירושלים ניצחה 81-80, ובמפגש השני ניצחה הפועל תל אביב 81-67. עד כאן המבזק.